שלום לכל הצופים. אנחנו היום נדבר על כמה דברים מעניינים מאוד שקשורים ממש ביסודות האמונה. אחד מהדברים שבדרך כלל משתמשים בו אנשים שרוצים לנגח את התורה שבעל פה, וראיתי גם נוצרים שמנסים לנגח את התורה שבעל פה מהגמרא במסכת בבא מציע, דף נ"ט עמוד א', מהסיפור של תנורו של אחנאי. וכל מי שרוצה לנגח את הרבנים והרבנות בדורות האחרונים, לבוא ולומר שכביכול המציאו דת חדשה וכולי, אז הרבה פעמים משתמשים בגמרא במסכת בבא מציע, דף נ"ט עמוד א', כמו הנוצרים או היהודים המשיחיים. וטוענים, מה קורה? הנה, יוצאת בת קול מן השמיים, והרבנים לא שומעים לבת קול, הם מחליטים על הקדוש ברוך הוא, הם המציאו כביכול דת חדשה משלהם. ובכן, הנושא של תנורו של אחנאי צריך ביאור. קודם כל, במה מדובר שם? ואחרי שמדובר שם, מדוע חכמים לא שמו בבת קול? ומדוע בגלל תנורו של אחנאי, שזה תנור כזה מוזר, שמי יודע אם בכלל קיים במציאות, יהיה קיים במציאות, הם נידו את רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, על מה? על סיפור של תנורו של אחנאי, במה מדובר שם? וכפי שאמרתי, האם הרבנים המציאו דת משלהם, הם לא שומעים בקול הקדוש ברוך הוא, לא שומעים בתור בת קול, אז במה מדובר? אז קודם כל צריך להבין את הדברים לעומקם, לאשורם, כדי להבין למה התכוונו חז"ל, והאם באמת מדובר על דבר קטן, על איזה תנור כזה שלא היה קיים במציאות. אז בואו ננסה להבין את הסוגיה הזאת כדי שבאמת נוכל להפיק מן התועלת ולהבין מה רצו חכמי ישראל בסיפור הזה ולמה זה נכתב בגמרא, לאיזה משמעויות יש לדברים. תנן התם, כן, למדנו ככה, בגמרא הבאה במציע דף נ"ט עמוד א', למדנו שם, חתכו חוליות ונתן חול בין חוליה לחוליה, זאת אומרת לקח תנור של חלקים, כן? תנור של בוט שהוא למעשה מחלקים חלקים. חתכו אותו או הרכיבו אותו, ובין החלקים הללו, בין החוליות, כן? יש חול. אז מדובר כאן בתנור רבנן, אתם חתכו חוליות חוליות ונתן חול בין חוליה לחוליה. רבי אליעזר מטהר וחכמים מטמאים. קודם כל דיני טומאה וטהרה, אנחנו כבר מדובר על אחרי חורבן בית המקדש, אנחנו כולנו טמאי מתים, באמת אם היה רבי ישמעאל כהן גדול, אחרי שהאשימו את 10 הרוגי מלכות, היה צריך להתחטא באפר פרה אדומה ועלה למעלה שמיה כדי לראות האם נגזרה גזרה מלמעלה, האם לקבל אותה או לא לקבל אותה, כן, או האם להפוך את רומא בשם השם המפורש. אבל באופן כללי, אחרי שנחרב בית המקדש, אנחנו כולנו טמאי מתים, וגם בכלל טומאה הותרה בציבור, אז למה בכלל להגיע למצב שבו מנדים את רבי אליעזר? נתן אתם חתכו חוליות ונתן חול בין חוליה לחוליה, רבי אליעזר מתאר וחכמים מטמאים. מדובר במשנה שנבנה, התנור שנבנה שכבות שכבות לרוחב, כאשר בין השכבות הונח חול, ואחר כך ציפו את התנור הזה, אחרי ששמו חול בין החוליות, ציפו אותו בטיח, תחו אותו בטיט בצידו החיצוני. אז נכון שיחיד ורבים הלכה כרבים, אבל גם כתוב לא תהיה אחרי רבים לרעות, ולכאורה כאן רבי אליעזר מטהר, הוא כאילו, הוא לא לרעה, הוא בא, ואילו חכמים מטמאים, אולי לא תהיה אחרי רבים לרעות, אז שייך גם כאן.
התשובה כאן, התשובה היא ממש לא, כי באמת הנושא של לא תהיה אחרי רבים לראות ואחרי רבים להטות, מדובר בנושא של פיקוח נפש, ובאמת באמת הכוונה היא שאם יש בית דין ובבית הדין יש רוב של אחד לחייב את הנאשם, זה להוציא אותו למיטה, כן? רוב של אדם אחד, אז לא תהיה אחרי רבים לראות. אבל אחרי רבים להטות, רק ברוב של שניים, כן? כמו כמו שהתורה בעצמה אומרת, על פי שניים עדים או שלושה יקום דבר, אז לכן צריך שיהיה רוב של שניים, ולא רוב של אחד, כן? וזה נאמר, לא תהיה אחרי רבים לראות. אבל אחרי רבים להטות, אפילו אם לטובה, כדי לזכות, מספיק שיהיה רוב של אדם אחד. אז כך שזה לא נאמר כאן, למרות שרבי אלעזר כביכול הוא המטהר, ואילו חכמים הם המטמאים, כי מדובר אחרי רבים להטות, הכוונה היא דווקא בדיני נפשות, ודווקא אחרי רבים להטות בעניין של לזכות את הנאשם, ולא תהיה אחרי רבים לראות ברוב של אחד לחייב את הנאשם, אלא רק ברוב של שניים. כל פנים, מה מדובר? אז נכון שצריך להבין, רבי אלעזר בא ואומר, החיבור הזה שיש שם חולין, חול בין החוליות, למרות ששמו טיח מבחוץ, הוא לא מחבר את התנור להיות כלי. וכיוון שהוא לא מחבר אותו להיות כלי, אז דבר שהוא לא כלי, הוא לא מקבל טומאה, רק אם הוא כלי הוא מקבל טומאה. לכן הוא לא, באופן פוטנציאלי, הוא לא יכול לקבל טומאה. אם ייכנס שרץ לתוך הכלי, כן, אז הכלי הזה לא יכול לקבל טומאה. אבל חכמים אומרים משהו אחר, הם אומרים לא, התנור הזה הוא כן בגדר כלי. וזה שיש רק שכבות חול באמצע בין השכבות, יש חול באמצע, הטיח כן נחשב למחבר, הטיח החיצוני כן נחשב למחבר. ולכן זה כן נחשב לכלי, וזה כלי שבאופן פוטנציאלי יכול לקבל טומאה. אז מה העניין? מה העניין אם באמת דיני טומאה וטהרה לא היו קיים באותו דור לבוא ולנדות את רבי אלעזר הגדול? על מה הם דיברו? למעשה, וחכמים אומרים, תנור זה בגדר כלי ולכן הוא מקבל טומאה, מכיוון שהטיח החיצוני נחשב למחבר והופך אותו לכלי שלם. וזהו תנורו של אחנאי. מהי אחנאי? אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, אמר שמואל, הקיפו אותו בדברים כנחש, כאחנאי, וטימאוהו. הגמרא ממשיכה, אומרת, תנא, באותו היום השיב רבי אליעזר תשובות שבעולם ולא קיבלו ממנו. הוא בא עם אותות ומופתים, והוא מנסה לשכנע את חכמים שהוא צודק, שבאמת תנורו של אחנאי זה לא כלי, וגם לו יצויר באופן פוטנציאלי שהיה נכנס איזה שרץ לתוך הכלי הזה, אז הוא לא היה מטמא. כן, אז הוא אומר להם, אם הלכה כמותי, חרוב זה יוכיח. עץ החרוב יוכיח. נעקר החרוב במקומו 100 אמה, ואמרי לה 400 אמה. אמרו לו, אין מביאים ראיה מן החרוב. חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, אמת המים תוכיח, יוכיחו. חזרו אמת המים לאחוריהם, אמרו לו, אין מביאים ראיה מאמת המים. חזר ואמר להם, הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. עתו כותלי בית המדרש ליפול, גר בהם רבי יהושע, כן, אז רבי יהושע, לא רבי אלעזר, רבי יהושע, גוער בהם, שהוא מחכמים, ואמר להם, אם תלמידי חכמים מנצחים זה את זה בהלכה, אתם, הקירות, אתם, מה טיבכם, מה אתם מתערבים בכלל? אז הם לא נפלו מפני כבודו של רבי יהושע, ולא זקפו מפני כבודו של רבי אליעזר, ועדיין מתין ועומדים. חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, מן השמיים יוכיחו. יצא בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום? אז הנה, יצא בת קול, אמרה שהלכה כמו רבי אליעזר, ועמד רבי יהושע, שאז הוא היה הנשיא, על רגליו ואמר, כן, לא בשמיים היא. אז אומרת הגמרא, מה היא לא בשמיים? מה היא לא בשמיים? היא אמר רבי ירמיה, כבר ניתנה תורה בסיני,
ואין לנו משגיחים בבת קול שכבר כתבה התורה בהר סיני, כתב בהר סיני בתורה, אחרי רבים להטות. אז אחרי רבים להטות, הנה, זה בכל ההלכות, אנחנו לומדים בניין אב מדיני נפשות, לומדים את זה לשאר העניינים, וזה בניין אב לכל הדיונים בתורה. אז הנה פה, אחרי רבים להטות. אז כביכול משמע שאחרי רבים להטות זה בדרך כלל, מתי אנחנו הולכים אחרי רבים להטות? כדי לזכות. כן? שאם יש רוב של אחד בדיני נפשות שמזכים, אז אנחנו כן מזכים. אבל לכאורה פה חכמים הם מטעמים, ואילו רבי אליעזר הוא המטהר. אבל התשובה היא, אנחנו נראה את התשובה ונבין שזה בדיוק הפוך. אשגיחי רבי נתן לאליהו, אמר לה, מהי עביד קודשה בריחו, מה עושה הקדוש ברוך הוא, בהישעת הבשעה הזאת? אמר לה, כחייך ואמר, ניצחוני בניי ניצחוני. כן, הקדוש ברוך הוא מחייך ואומר, ניצחוני בניי ניצחוני. אמרו, אותו היום הביאו כל התארות שתהיה רבי אליעזר ושרפום באש. כן, לא פוסקים הלכה כמו רבי אליעזר, ונמנו עליו וברכו, הכוונה היא, החרימו את רבי אליעזר. כן, אז רבי אליעזר למעשה מקל בדיני תומה וטהרה מסיבה אחת, כי הוא טוען שתנור מהסוג הזה, זה לא נקרא חיבור. הטיח החיצוני לא מחבר, ולכן זה לא כלי, ולכן אם היה השרץ, היה נכנס לתוך תנור מהסוג הזה, אז התנור הזה לא היה נטמע, כי הוא לא כלי. אז וחכמים החמירו בדיני תומה וטהרה, והם למעשה טענו שהחיבור, הטיח החיצוני ששמים על התנור, כן מחבר, ומכיוון שהוא כן מחבר, לכן לו יצויר שהיה נכנס שרץ לתוך התנור הזה לאווירו, אז כן היה מטמא. ולכאורה, כן, ולכן הוא מקבל תומה. אז לכאורה, אחרי רבים להטות, זה דווקא לטובה, זה לא לרעה, והנה פה לכאורה חכמים הם מחמירים בדיני תומה וטהרה, הם מטמאים, הם לא מטהרים. אבל הדברים הם הפוכים. בואו נראה למה. מסיבה אחת, כי במה מדובר כאן? הרי אמרנו שבסופו של דבר מדובר רק תנור, שבאופן היפותטי מדברים כאן על איזה משהו תיאורטי. מי בכלל משתמש בתנורו של נחנאי? זה תנור כזה נדיר, ועל זה לשבת להתווכח, כשאין דיני תומה וטהרה בישראל, ועדיין, ועוד לא נבנה בית המקדש, וזה אחרי החורבן, והנה, וגם להגיע למצב שבו מנדים את רבי אליעזר הגדול. למעשה מדובר כאן על עם ישראל. מדובר כאן על ויכוח מהותי, לא סתם על תנור. עם ישראל בנוי שכבות שכבות. כהנים, לוויים, ישראל, כלי. כהנים, לוויים, ישראל, כלי. האם בגלות, כשהחיבור ביניהם הוא חולין, כשיש חול בין השכבות, זאת אומרת, כל הנושא של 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 תרומות ומעשרות, כל הנושא של שישראל צריך לתת מעשר ללוי, והלוי מעשר מן המעשר לכהן, החיבור בין השכבות, ועוד יותר יש לנו שבטים בישראל, כן, אז גם יש לנו שבטים, יש שכבות בעם ישראל, גם בכהונה עצמה יש את ושבט קהת, ושבט גרשום, ושבט מררי, ואת הכהן הגדול, ויש היררכיה. הנקודה היא שבין השכבות האלה, היום בגלות, אנחנו, זה כאילו השכבות מחוברות על ידי חול, חולין. זאת אומרת, מה שמחבר אותם זה טיח חיצוני, זה כביכול מצוות דרבנן מחברים אותם. אבל לא מצוות דאורייתא, כי אין לנו בית מקדש, ואין עבודת הכהנים ועבודת הלוויים, וממילא, כאילו, מה שבעצם מחבר בין השכבות, זה מצוות דרבנן שאנחנו עושים אותם היום בזמן הגלות. האם החיבור הזה שיש לעם ישראל בזמן הגלות, שהוא חיבור לכאורה חיצוני של טיח מבחוץ, אבל בין השכבות עצמם זה חולין, יש חול. האם בזמן הגלות עם ישראל נחשבים לכלי? כהנים לוויים ישראל כלי? וזה כלי להשראת שכינה, כי כלי מקבל
השראת שכינה. כלי יכול לקבל טומאה, כלי יכול לקבל לתוכו, הוא כלי לקבל. האם בזמן הגלות יש השראת שכינה בישראל? לעומת זאת, רבי אליעזר, אז יוצא שכשבאים חכמים אומרים שהטיח החיצוני מחבר, אז זאת אומרת שעם ישראל הוא כלי גם בגלות, הם באים ואומרים, גם בגלות, כשעם ישראל נמצא בגלות, וגם כשהקשר בין השכבות הוא חולין, וגם כשהקשר הוא רק טיח מבחוץ של מצוות דרבנן שמקשרות את השכבות עצמם. על כל פנים, כן? על כל פנים, עם ישראל הוא כלי, ויש השראת שכינה בישראל, וכפי שכתוב, וכיפר על המקדש מטומאות בני ישראל, ומפשעיהם לכל חטאותם, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאותם. כפי שכתוב בויקרא, פרק ט"ז, פסוק ט"ז, אז הקדוש ברוך הוא שוכן איתנו, אפילו בגלות, ואפילו אם עם ישראל נמצא במצב ושרוי בטומאה, הרי אף בארץ אויביהם לא מאסתים ולא גילתים לכלותם להפר בריתי איתם, הברית לא מופרת, והשראת שכינה בישראל, הקדוש ברוך הוא, כל צרותם לא צר, כן, הקדוש ברוך הוא נמצא איתם בצרתם של ישראל, גלו שכינה עמהם, כפי שאומרים חז"ל, ולמעשה יוצא לפי רבי אליעזר שמה שהוא אומר, לא, זה לא חיבור, החיבור הזה, החולין הזה שיש בין השכבות, זה לא מחבר את השכבות, אנחנו בחיבורי חולין ולא חיבורי קדושה, ולכן למעשה החיבור בין כהנים לויים ישראל זה לא חיבור. אז עם ישראל בגלות לא נקרא הכלי, וכביכול חס וחלילה אין השראת שכינה בזמן הגלות, ולמעשה הטיח החיצוני או המצוות דרבנן שמחברים כביכול בזמן הגלות את השכבות השונות, את כהנים לויים ישראל, למעשה לא נחשב לכלי, ולכן זה טהור, כיוון שהוא לא כלי בכלל, הוא לא כלי להשראת שכינה. אז השכינה כביכול לא נמצאת עם עם ישראל בגלות. למעשה, כשרבי אליעזר בא ונותן אותות ומופתים, חכמים לא מקבלים את האותות והמופתים שלו. ולכאורה, בסופו של דבר, הדבר הרביעי שהוא מעלה זה, מן השמיים יוכיחו, יוצאת בת קול. ובת קול, לכאורה, הקדוש ברוך הוא פוסק כביכול הלכה, כמו רבי אליעזר, לכאורה כביכול עם ישראל בגלות, אין השראת שכינה בגלות בעם ישראל, לא כלי, לא לקבל טומאה, כי הם לא מקבלים טומאה, אבל גם אין השראת שכינה. ולמעשה יוצא שבעצם מי שמקל פה זה חכמים, ומי שמחמיר על עם ישראל שבכלל זה לא כלי ואין מקום להשראת שכינה, כי אז בגלותם זה רבי אליעזר, אז הוא המחמיר על עם ישראל. אז לכן יחיד ורבים הלכה כרבים, כחכמים שהם מקלים על כלל ישראל, אומרים ששכינה עמהם גם בגלות. אבל למה לא מקבלים את בת קול שיוצאת מן השמיים ואומרת את פסקה? אז צריך לדעת דבר אחד, יש דרגות בנבואה. נבואת משה רבנו, הנבואה הגבוהה ביותר, אספקלריה מהירה. אחר כך נבואת שאר הנביאים מתחתם, אספקלריה שאינה מהירה. ומתחת לזה יש את רוח הקודש. ומתחת לרוח הקודש יש אורים ותומים. אורים ותומים. ומתחת לאורים ותומים יש בת קול. ומתחת לבת קול יש סברה במקום שאין גילוי דעת, אני רוצה סברה דאורייתא. כן? אז למעשה, על פי ההורים ותומים לפעמים מכריעים בהלכה, לא בהלכה עצמה, אלא כדי לברר את המציאות, כדי לפסוק את ההלכה. ובת קול זה הדבר, זה אחרי ההורים ותומים, כי למעשה יש לנו מצווה לשאול בהורים ותומים, זה החושן שהיה מונח על לוח ליבו של אהרון הכהן. ולפני שיוצאים למלחמה, הם שואלים הורים ותומים, ולפני ש... כן, הקדוש ברוך הוא היה עונה בהורים ותומים, וגם כדי לברר את המציאות, הם שואלים בהורים ותומים כדי לדעת, לפסוק את ההלכה. אז לכן, יש לנו את נבואת משה רבנו, מתחתה נבואת שאר הנביאים, שאספקלריה שינה מהירה, מתחת לזה את רוח הקודש, דוד המלך היה אבי רוח הקודש, כמו שמשה רבנו היה אבי הנביאים. מתחת לזה יש לנו את ההורים ותומים, שהיה החושן, הלוח ליבו של הכהן הגדול, שהוא שואלים בהורים ותומים, ומתחת לזה בת קול, ומתחת לזה כמובן סברה. והנה פה,
בא רבי אליעזר ומשתמש בבת קול, ולא פוסקים הלכה עם בת קול. ולא פוסקים הלכה עם בת קול, מסיבה אחת, כי יש לנו דרגות נבואה של משה רבנו שאי אפשר לחלוק על ידי בת קול בנבואת משה רבנו, שהיא הספקלריה מהירה שבה ניתנה התורה במעמד הר סיני. אז זה מה שאומרים, מה שאומרים חכמים, כן, שכבר ניתנה, מה שאמר רבי יהושע, שכבר ניתנה התורה בסיני, ואני רואה את זה עוד פעם, לא בשמיים, אמר רבי ירמיה, סליחה, זה רבי ירמיה, כשכבר ניתנה תורה בסיני ואין לנו משגיחים בבת קול. למה לא משגיחים בבת קול? שכבר כתבת בהר סיני, שזה בעצם הספקלריה מהירה בדרגה הגבוהה ויותר של הנבואה, על ידי משה רבנו, אחרי רבים להטות. וכאן, אחרי רבים להטות לטובת כלל ישראל, שבעצם יש השראת שכינה בישראל גם בזמן הגלות. ולמעשה, מי שפוסק כאן לכולה, כשהקדוש ברוך הוא נמצא עם עם ישראל גם בתומותם, השוכן איתם בתוך תומותם, ואפילו בשעה שהם טמאים, אומרת הגמרא, והראיה לזה שהמשך הגמרא, אפילו בשעה שהם טמאים, השכינה עמהם, כך אומרת הגמרא במסכת יומא, דף נ"ו עמוד ב'. ולמעשה, יש המשך בגמרא במסכת יומא, דף נ"ו, אמר לאהו מינה לרבי חנינה. כן? בא אותו גוי מין, מין הכוונה היא בדרך כלל הנוצרים, כן? אותם מינים לרבי חנינה. אשתא ודאי טמאים מתון. ואתם, כרגע, עכשיו אתם בגלות, אתם בוודאי טמאים. שרק כתוב, טומאתה בשוליה. מביא כאילו מגילת אחת, שכתוב שם טומאתה בשוליה. הכוונה היא לכנסת ישראל. אמר לתחזי, אומר לו רבי חנינה, עונה לו אותו מין, בוא ותראה מה כתיב בו, מה כתוב בעם ישראל, השכן איתם בתוך תומותם, אפילו בזמן שהם טמאים שכינה שרויה ביניהם. זאת גמרא מסכת יומא, דף נ"ו, זאת אומרת, יוצא מזה, שבאמת נכון, עם ישראל הם כלי, כהנים לוויים ישראל, וגם, ונכון שעם ישראל הם כן נחשבים לכלי, ונכון שאולי הכלי בגלות הוא טמא, אבל כל פנים הקדוש ברוך הוא יש השראת שכינה, השוכן איתם בתוך תומותם, ושכינה עם עם ישראל. למעשה פה מי שבא להקל על כלל ישראל זה דווקא החכמים, ואחרי רבים להטות, וזה לא אחרי רבים לראות, ולמעשה כשבאים, כשהגמרא, כשהחכמים אומרים את מה שהם אומרים, הם אומרים את זה מסיבה אחת, כיוון שבספר דברים, בספר דברים, מה כתוב? כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא, לא בשמיים היא, לומר מי יעלה לנו השמיימה, ויקחנה לנו וישמענו אותה ונעשנה. ודברים, פרק למד פסוק י' ב', זאת אומרת, לא בשמיים, לא צריך את בת קול שתגיד לי, שתצא מן השמיים ותגיד לי כזה דבר. אנחנו כבר ניתנה התורה בסיני, כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך, ולא רחוקה היא, לא בשמיים היא, לאמור מי יעלה לנו לשמיימה, ייקחנה לנו, וישמיענו אותה בת קול, ונעשנה. ולא מעבר לים היא, לאמור מי יעבור לנו אל עבר הים, ויקחנה לנו, וישמיענו אותה, ונעשנה. יקרוב אליך הדבר מאוד בפיך, ובלבבך לעשותו, כך אומרת התורה, וספר דברים. פרק למד, פרשת ניצבים, מפסוקים י"א עד י"ד. זאת אומרת, גם יש פסוקים בספר תהילים שמראים בדיוק את אותו דבר, בפרק פ"ד, למעשה, אמת מארץ תצמח וצדק משמיים נשקף. אוקיי, רגע. חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, אמת מארץ תצמח. וצדק משמיים נשקף. גם השם ייתן הטוב וארצנו תיתן יבולה, כפי שכתוב בתהילים פ"ה, פסוקים י"א עד י"ג. זאת אומרת, שאמת מארץ תצמח זה כמובן אחרי שניתנה תורה בהר סיני, אמת מארץ תצמח. תיתן אמת ליעקב, עם ישראל, כן, כמו שכתוב, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו מקדם. יעקב זה עם ישראל. ניתן אמת ליעקב, למה? מכיוון שכבר ניתנה תורה במעמד הר סיני, ניתנה אמת, תורת אמת נתן לנו, היא ניתנה לנו בסיני,
וממילא האמת נמצאת איתנו, אמת מארץ תצמח, כי אנחנו מעלים מן, ואז יורד מד, מים דוחרין, חסד משמיים נשקף. אחרי שאנחנו מעלים מים נוקבין, אז יורדים המים הדוחרין, שזה השפע האלוקי. הפסוק הזה, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת אבותם, מקדם מופיע במיכה, פרק ז', פסוק כ', כן? והוא מסיים את הספר. יש גם בתהילים פייטת את וו, צדק ומשפט, מכון כיסחה, חסד ואמת יקדמו פניך. אנחנו רוצים להתקדם לראות את פניו של הקדוש ברוך הוא, אז זה חסד ואמת, חסד ואמת, זה שני רגליים. חסד ואמת יקדמו פניך. כך שלמעשה האמת היא מארץ, והחסד נשקף משמיים, שפע שיורד אחרי שאנחנו עושים אמת למטה. אז מכיוון שיש לנו את הפסוקים האלה של לא אומרים יעלה לנו השמיים ויקחנה לנו וישמיענו אותה בבת קול, כן, אומר ונעשנה. לא, או שאיזה ישו יוריד לנו את האמת מהשמיים, היא כבר ניתנה בסיני. ולכן אי אפשר לבוא על ידי בת קול, כן, שישמיענו אותה מן השמיים ויסתור את נבואת האספקלריה המהירה של משה רבנו, שהיא בדרגה הגבוהה ויותר. ולכן, מתי משגיחים בבת קול? אפשר להשגיח בבת קול כאשר זה לא סותר נבואת, את נבואת משה רבנו שאספקלריה מהירה, ולא סותר את נבואת שאר הנביאים שאספקלריה שאינה מהירה, ולא סותר את רוח הקודש, ולא סותר את האורים ותומים. כשאין סתירה אפשר לשמוע את בת קול, אבל כאשר בת קול סותרת, היא עומדת בסתירה עם נבואת האספקלריה המהירה של משה רבנו, בוודאי שלא משגיחים בבת קול, כי היא לא בשמיים היא. כי מן השמיים כבר ניתנה בעוצמה הגבוהה ביותר, בתדר הגבוה ביותר, במעמד הר סיני, האמת כולה. למעשה גם הקורבנות הם חסד ואמת. כי באמת, הקדוש ברוך הוא אלוקים אמת, אי אפשר לבוא ולומר, תסלח וזהו. אז למעשה, הקורבן, כשאנחנו מקריבים אותו, דווקא על עבירות שבשגגה, כי אין קורבן על עבירות שבמזיד, עוד שבמזיד צריך לעשות תשובה, הילה ותיקון. ואילו דווקא בקורבן חטאת, אשם, חטאת, אז יש קורבנות על השגגה, מביאים קורבן חטאת. ואז חסד ואמת. מצד אחד זה חסד, כי האדם עצמו חטא או פשע כנגד מלך מלכי המלכים. הוא היה צריך לתת את הדין. לא הבהמה היה צריך לתת את הדין. אבל מצד שני, מכיוון ש... אז זה חסד. אבל בכל אופן, היה צריך שהאדם הזה יבין את חומרת מעשיו, הוא יראה שבאמת, הוא היה צריך לעבור, הוא היה צריך להישחט. כי הוא מרד במלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. למה? בשוגג, אבל זה היה בשוגג, כן? אבל הוא לא נזהר, כי זה פקודת מלך מלכי המלכים, לא מלך, אפילו לא מלך רגיל. אפילו אם היה שוגג כנגד מלך בשר ודם, היה מוצא להורג, במרידה היה מוצא להורג. אבל יכול להיות שאם הוא מרד במלך מלכי המלכים שהיה אמור להיות מוצא להורג. ולכן יש פה מצד אחד דם, אבל מצד שני מכילה וסליחה לאדם, וזה חסד ואמת יקדמו פניך. כאשר בני ישראל עושים את המשפט למטה בארץ ועושים אמת, אז מילא יורד שפע וחסד מן השמיים. חסד ואמת יקדמו פניך. כפי שאמרנו גם אחרי רבים להטות, זה על פי שניים עדים או שלושה עדים יקום דבר, כמו שכתוב בספר דברים, פרק י' פסוק ת' ו', הכוונה היא שצריך להכריע על פי שניים או שלושה עדים. ממילא הפסוק הזה עוזר לנו להבין יותר את הפסוקים האחרים של אחרי רבים, שלא תהיה אחרי רבים לרעות, וצריך שני עדים לפחות כדי להכריע לרעה, עדים לרבות יותר, בריבוי, יותר משאר הדיינים, כדי להכריע לרעה. ואחרי רבים להטות, הכוונה היא דווקא שמתאים לטובה. וחכמים מתו כאן לטובה את הכף לעם ישראל, ולכן אי אפשר לבוא, לא כי יקום בקרבך הנביא או חלם חלום, ונתן אליך אות או מופת, ובא האות והמופת, ובאמת אפילו איתו כותלי בית המדרש ליפול, והחרוב נסע, הלך לאחוריו 100 אמה, ויש מי שאומר 400 אמה, ואמת המים הלכה לאחוריה גם כן. וכל האותות הללו, המופת בא, אבל למעשה אי אפשר לבוא ולסתור על ידי נבואת נביא
או חולם חלום את נבואת משה רבנו. וגם לא, גם לא בת קול בדרגה, בדרגות, כמובן יש הבדל בין נביא שקר לבין חס וחלילה לבין רבי אליעזר הגדול, אבל כל פנים כשבא רבי אליעזר הגדול משתמש בבת קול לעומת נבואת משה רבנו, שהיא בתדר הגבוה ביותר, שהאספקלריה המהירה שניתנה בת תורה במעמד הר סיני, לא שייך לשמוע לבת קול במצב הזה, והם פוסקים הלכה מבת קול בכל מקרה. השמיעה מבת קול היא דווקא בעניינים שאין לנו בהם שום דבר שהוא סותר את מה שניתן לנו במעמד הר סיני, או על ידי הנביאים האחרים, או על ידי אורים ותומים, או רוח הקודש. כמובן הדבר האחרון זה סברה. כי באמת סברה זה גם כן דאורייתא, אבל הסברה אפשר להשתמש בה לא כנגד האורים ותומים, ולא כנגד נבואת משה רבנו, או פסוקים מפורשים בתורה, או נבואת שאר הנביאים. אפשר להשתמש בסברה במקום שאין לנו מושג אחר, אין לנו על מה להתעלות, אז באמת בסברה השכל האנושי נטבע פה, אחרי שאתם מבינים את רוח הדברים, מבינים את התורה ואת דעת תורה, איך להשתמש בסברה. אז למעשה מה שיוצא זה שבאמת הקדוש, גם בזמן הגלות יש לנו צדיקים, גם בזמן הגלות יש לנו נשים בעלי רוח הקודש. יש לנו את הרמח"ל שכתב כ-70 ספרים בערך, וכתב את ה-70 תיקונים, ואומר שאברהם אבינו בתיקונים עצמו התגלה אליו, ואומר מה אומר אברהם אבינו, ומה אומר משה רבנו, ומה אומר הרעיה מאמנה, מה אומר משה רבנו, מה אומר מתת. ויש לנו קדוש העליון, הגאון מווינה למד עם אליהו הנביא, חברותה, והבעל שם טוב למד עם אחיה השילוני שהיה מורו ורבו של אליהו הנביא, והארי הקדוש עם אליהו הנביא. ואי אפשר שיבוא פתאום איזה חן שאול אוב אחד ויגיד תאמינו לי, וזה מה שהוא אמר בטיקטוק האחרון שלו, תאמינו לי, זה מה שהוא מוכר למאזינים שלו. כל הדורות האחרים, כל הדורות של שם, הם בעצם סתם אגדה, וניפחו את האגדות וסיפרו לכם סיפורים, והם כולם באמת טמבלים טיפשים, הם כולם טיפשים. אני אומר לכם גם עכשיו על הטיפשים של הדור שלנו, בעוד דור או שניים יגידו על האנשים המקובלים האלה, וכל האנשים שהם בדור שלנו יגידו שהם היו גאונים ואי אפשר לחלוק עליהם ויספרו עליהם אגדות. רבותיי, זה כפירה בהשראת שכינה בעם ישראל בזמן הגלות. כי יש רוח הקודש. למרות שאין נבואה בישראל, יש רוח הקודש בעם ישראל, ולא אלמן ישראל. ותמיד, תמיד, תמיד, יש למדבב צדיקים, ובראשם עומד ראש הלמדבב, שהוא הפוטנציאל להיות משיח בן דוד, אם יהיו ישראל ראויים, ולא אלמן ישראל. אני זוכר שכשהייתי בארצות הברית, התחלתי תהליך התשובה שלי, ממש בתחילת הדרך. פגשתי רב שהגיע ממש ממרוקו לארצות הברית, הוא היה איזה חסיד סאטמר כזה, אבל הוא היה עם כל הבגדים המרוקאים שלו, יושב וכותב ספרי תורה, ומלמד שם בארצות הברית, הוא היה מוהל, ושאלתי אותו, מה יקרה, איך הולך לקרות באחרית הימים? הוא אומר, אתה צריך להבין שאנחנו צועדים לקראת התגלות משיח בן דוד. ומשיח בן דוד, כתוב עליו שברוח פיו, ברוח שפתיו ימית רשע, כמו שכתוב בישעיה י"א. ובהבל פיו ישלח את כל הציוויליזציה, כל הטכנולוגיה, כל הטכנולוגיה שקיימת בעולם, כל אומות העולם ילחמו בו. אבל הוא בהבל פיו ישלח חזרה את הטילים למקור השיגור שלהם להתפוצץ שם. כל חוכמתם תתבלה. הוא יראה לכל אומות העולם שכל החוכמות שלהם, כל החוכמות האנושיות או חוכמות העל אנושיות שהם חשבו להתחבר לכל מיני ישויות רוחיות כאלה ואחרות ולהשיג אינטליגנציית על אנושית, אבל בסופו של דבר עם ישראל מחובר לקדוש ברוך הוא, יש השראת שכינה בישראל,
והקדוש ברוך הוא, עם ישראל מחובר לאמת האלוקית של הבורא בעצמו, לא שלה, של אחד מהנבראים, או של איזה נברא במדרגה אפילו אחרת, או רוחית כזאת או אחרת, ממד אחר. שבסופו של דבר יכול, שהקדוש ברוך הוא בסופו של דבר יכריע את המערכה, ואת כל החוכמתם תתבלה של כל הברואים, מכל הסוגים, כן? בין אם זה בני אנוש, אנוש וחוכמתם של בני אנוש, או בין אם זה חוכמתם של מעל לבני אנוש, או רוחים ושדים ולילין וכולי, לא משנה, בסופו של דבר הבורא הוא מעל להכל, ועם ישראל מחובר בהשראת שכינה, ויש, ולא אלמן ישראל, ותמיד ובכל דור יש את הקדושים, ולא ניתן לבוא ולבטל את כל קדושי ישראל, ואת הבעל שם טוב, ואת האור החיים הקדוש, ואת ואז בא החבר שלו ואומר, כן, אני אגיד לכם את האמת, מספרים סיפורים, אמת, הסיפורים, כדאי לבדוק אותם, אתה יכול לבדוק את הסיפורים, האור החיים הקדוש נשפט ונזרק לגובה העריות, ויצא משם חי, רחב על הערי וחצה את מדבר הסהרה, אנשים שמעבר לניסים שהיו שם, לא מדבר רק על האותות והמופתים, לא מדובר על אותות ומופתים מלבד, אלא רוח הקודש ששרתה על האנשים האלה. רוח הקודש. ובסברה לא ניתן לבוא ולחלוק על רוח הקודש, כי בסברה היא נמצאת למטה בתחתית בסדר המדרגה, מנבואת אספקלריה מהירה של משה רבנו, נבואת שער הנביאים, רוח הקודש, שזה סוג של נבואה, אפילו ראיתי שאפילו כמה דרדאים מסכימים עם העניין שרוח הקודש זה סוג של נבואה, ולכן היא באמת בדרגה של מתחת לאספקלריה מהירה של שער הנביאים, ומתחת לזה יש את אורים ותומים, ואחרי זה יש את בת קול, ומתחת לזה את הסברה במקום שאין לגשש, ואין לנו משהו אחר שחולק. ולכן לא בסברה ניתן לבוא ולחלוק על רוח הקודש ששורת בישראל, או השראת שכינה בישראל. והנה לנו ראיה נוספת, מסכת תמורה, דף ט"ז עמוד א', אמר רב יהודה, אמר שמואל, 3,000 הלכות נשתכחו בימי אבלו של משה רבנו. אמרו לו ליהושע, נשתכחו 3,000 הלכות, שאל מן השמיים, תבקש מן השמיים שיגלו לך את 3,000, אמר להם, לא בשמיים. זה הגמרא מסכת תמורה, זה אמר רב יהודה, אמר שמואל, לא בשמיים, אמרו לו לשמואל, שאל, אמר להם, אלה המצוות שאין נביא רשאי לחדש דבר מעתה. אחרי שניתנה התורה בסיני, לא אי אפשר לבוא ולחדש את ההלכות הללו על ידי רוח הקודש. הקבלה איננה הלכה. הקבלה היא קשורה יותר ברוח הקודש. היא לא קשור, זה לא רק ענייני הלכות, זה עניינים הרבה יותר גבוהים מההלכות. זה עניינים של השקפת עולם אמיתית, זה להבנה, זה פנימיות התורה שבעל פה, זה הטעמים, טעמי המצוות, זה נשמת התורה שבעל פה. וכמובן שכל מי שחולק על התורה, על התורה שבעל פה, כמו דניאל שלמה בוריסוב, או הפנימיות התורה שבעל פה, כמו חן שאול, או בכלל רונן כהן, שבכלל הגדיל לעשות, שבכלל התחיל לזלזל, לא רק כמו חן שאול וחכמי הדורות ב-500 שנים האחרונות, אלא בכלל בנביאים בכלל, ולומר שבכלל מי זה דוד המלך, ומי זה שלמה המלך, ומי זה בכלל כל הנביאים, שבכלל הגדילו לעשות, וגדלה הכפירה באינטרנט, בצורה כזאת שבאמת אי אפשר יותר לשמוע ולא למחות, כדי לא להתאפס באבון הדור. כפי שמעת הגמרא מסכת שבת, שחכמים בסופו של דבר נתפסו באבון שלא מיחו. אז כדי שלא נתפס אנחנו באבון הזה שלא מיחינו על הכפירה באינטרנט, אז אני אומר את הדברים מפורש. עוד דבר אחד שראיתי שאומרים, כן, אם אומרים את ה... יש אנשים שאומרים שעם שמות, אם אתה אומר את שמות הקודש, אז אתה לא יכול לפעול. מי אומר שאפשר לפעול? זה רק שטויות שממציאים המקובלים. ובכן, אני רוצה לרגע להקריא לכל ההוזים למיניהם שלא למדו מספיק, למנצח מזמור לדוד. יענך אדוני ביום צרה, ושגבך
שם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון יסדקה. יזכור כל מנחותיך ועולותיך עד השן סלע. ייתן לך חלבבך וכל עצתך ימלא. נראיינה בישועתך ובשם אלוהינו נדגול. ימלא אדוני כל משאלותיך. אתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו. יענהו שמי קודשו בגבורות ישע ימינו. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. הם מקראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד, אדוני הושיע, המלך היינו ביום קורנו. שני דברים בפרק הזה. בשם אלוהינו נדגול. כן? כן. נראיינה בישועתך ובשם אלוהינו נדגול, ואז ימלא אדוני כל משאלותיך. כך אומר דוד המלך. לא יודע, אולי חן שאול לו יותר חכם. ואלה ברכב, אלה בסוסים, אנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר, הם מקראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אז כן, הזכרת השם כן מסוגלת לפעול, וגם אם יש מן דהו שסובר אחרת, הרי הוא לא יכול לחלוק על דוד המלך. אני רוצה רק להקריא דבר אחד שכתב הבח. הבח והטז, הם פרשו את לארבע טורים. כן, הטור היה הבן של הראש. הוא כתב את הארבע טורים. והבית יוסף גם כן כתב על הארבע טורים, אבל הבח והטז, הם ביארו את הטור, את הבן של הראש, וכך על פי הפסקים של בית יוסף, הבח, הטז, כן, למעשה בסופו של דבר השולחן ערוך פוסק גם הבש והחם, אבל בענייני חושן משפט, בעניינים אחרים, אבל כל פנים באור החיים ובחלקים מסוים של השולחן ערוך, על פי הבח והטז ובית יוסף וכו', נושא הכלים. הבח היה חמיב של הטז. הוא שלח את הטז לראות אם שבתאי, מי זה שבתאי צבי. ולמרות שעם ישראל נסחפו אחרי שבתאי צבי, אבל הטז, כשהוא הלך והוא ראה את שבתאי צבי, הוא ראה אותו שוכב פקדן על הגב, וזה לא לפי ההלכה. הוא חזר וסיפר את זה לבח, לחמיב. והם מיד הם הבינו שמדובר פה במשיח שקר. הם היו הראשונים שעלו על המשיחות שקר עוד לפני שזה נפוץ והתפרסם. למרות שנתן העזתי קידם אותו וכו'. לבח יש משהו להגיד לדרדאים. אני רוצה להקריא את מה שכותב הבח. שוט הבח לשנות סימן ה'. כל ענות שמענו במרץ מארץ רחוקה, עיר אמסטרדם. כי עלה הפורץ ופלוני הרופא, מטהר השרץ ומטמא את הארץ. ושתי רעות עשה בקרס אחת. הוא ראה גדולה התגוללה והעלה שמיים עליה. ישתוממו ישומו כל אבירי לב. והוא כי זה כמה נשא לבבו וכפיו, מזה מלעיג על דברי רבותינו זיכרונם לברכה באגדותיהם. גם בחוכמת הקבלה שולח יד לשונו. ומתלוצץ על החוכמה, חוכמת האמת, ודיבר עליה דופי ואומר כי לא נחשב בעיניו, כי אם רק הפילוסופיה ואחריה יהיה נמשך כל אדם לא זולת, ועוד מחזיק בתומתו לצרף אליו אנשים הגונים ומפתה אותם לדעתם, זאת הרעה. וזאת תשובת רבנו הבח, הוא כותב בתשובות, והנה חלקי אמרה נפשי, דאין ספק שזה האיש חייב מיתה, במהדורת פרנקפורט, חרם במקום מיתה כתוב במהדורה, על כל פנים, נידוי ושמתה. כאן כתוב שמיתה, כן? דאפילו צורבה מרבנן, דסנוי שומענה, משמתינן לה. אפילו רבי אלעזר הגדול, שדבריו לא, אנחנו משמתים אותו. וכאילו אפילו, כדאיתה, פרק אלו מגלחים ופירש הראש לשם דהיינו כגון שמתעסק בספרי אמינות וכך פסק ביורה דעה וכל שכן המלעיג על דברי חכמים. לא רק מי שמסתכל בספרי אמינות אלא גם המלעיג על דברי חכמים. ומדבר דופי על חוכמת הקבלה שהוא מקור התורה ועיקרה וכולה יראת שמיים דפשיטה דחייב נידוי דאין לך מזלזל בדברי תורה דחייב נידוי גדול מזה. ועוד הלא, הוא נמשך אחר הפילוסופיה, היא אמינות. טוב, זה הוא מדבר על אותו אדם, שנמשך אחר הפילוסופיה, היא אמינות, אבל כבר ראינו מה דעתו על מי שיוצא על חוכמת הקבלה, ועל חוכמת האמת, שהיא הפנים, פנימיות, שהיא
של התורה. כן? ועוד, הלא הוא נמשך אחר הפילוסופיה, היא אמינות בעצמה, ואישה הזרה שהזיר עליה שלמה, כמו שכתב הרם גבאי בספר מראות אלוקים, ולא זו בלבד אלא ממשיך אליו גם אחרים, ועובר על לב לפני עיוור לא תיתן מכשול, דחייב נידוי, ומאחר דמשליך חוכמת הקבלה, בדברי רבותינו זכרונם לברכה המקובלים, אחר גבו, ראוי להחמיר עליו ביתר עוז להחרימו בכל החומרות החרם, מכל מה שהפה יכול לדבר, וזה אין צריך פנים, עד כאן לשון קודשו, כן? אז זה למעשה הבח, שידע מזה שבתאי צבי, ונכון שהם חוששים, אומרים רגע, אבל הנה יש שבתאי צבי, היה כן, אבל הקדוש ברוך הוא גילה את שבתאי צבי, ושבתאי צבי עשה דברים שהיה בקלות אפשר בסופו של דבר לחשוף אותו, כי הוא תיקן ברכה ב-1666, כן, עם ה-666 שלו, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, מתיר כל האיסורים, אז הוא התיר את כל האיסורים, ועוד ששבתאי צבי רצה, וכפי שאומר רפפורט, הגבאי שלו, שהוא רצה להחזיר את ישו לשרשר את הנבואה בישראל, ושהוא בעצמו חתם על עצמו שבתאי צבי אלוהי ישראל. שבתאי צבי בסופו של דבר התגלתה חרפתו, והקדוש ברוך הוא לא נתן להכשיל את כלל ישראל, ויש פה השגחה פרטית שבסופו של דבר תתגלה האמת לכלל ישראל, והוא לא ילך מן העולם בעודו ולא נדע. שמעתי שאחד מהדרדאים טוען, נו הרי הקדוש, נו מי, מה, אולי באמת אם הוא היה קצת יותר חי יותר זמן היינו מגלים שהוא גם כן נביא שקר, אולי, אבל ריבונו של עולם, יש השגחה פרטית, אתם לא מאמינים בהשגחה פרטית, אתם לא מאמינים ברוח הקודש שיש בעם ישראל, אתם לא מאמינים בהשראת שכינה בעם ישראל בזמן הגלות, אתם כופרים ברוח הקודש שיש בעם ישראל. זה לא עם נוכרי, זה לא עם זר, זה עם הנבואה, זה ארץ הנבואה. ולכן, נכון, אין נבואה בישראל, אבל יש רוח הקודש בעם ישראל. וכשבאים ומכחישים, לבוא ולהגיד לפחות בענווה, כן, יש צדיקים, אנשים ששומרים תורה ומצוות כל חייהם, אבל בדיוק ובדקדוק שבוודאי ובוודאי לא כן שאולוב דייק ודקדק כמו הרמח"ל ולא כמו הגאון מווילנה, שהוא יצא נגדו כמובן ונגד ש"ס ונגד מי לא. אז הם דקדקו ודייקו במצוות ומסרו נפשם וכל חייהם על התורה ועל המצוות. ובעצם מי שהאגדה פה, זה לא הם. זה אתה, חן שאולו, ואתה האגדה. אגדה שפשוט לא ניתן לתאר. אדם בא, עמד, ובא לפסול את כל הדורות של עם ישראל. זה, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יביא במשפט. את כל מי שצריך להביא במשפט. ותתגלה האמת, בעזרת השם. גם יותר מזה, איך אפשר להגיד הרי דוד המלך אומר, דוד המלך יצא למלחמות, כן, יצא למלחמות ומנצח במלחמות, במה הוא יצא? עם ארון הברית, הוא יצא עם שם השם, בשם השם. הקדוש ברוך הוא נתן לו, הייתה סיפור עם דוד המלך שהקדוש ברוך הוא נתן לו הוראה רק כאשר הוא ישמע רשרוש, והוא לא שמע רשרוש, והוא יושב שם ומחכה, וכבר יואב בן צרויה אומר לו, אבל תתקוף, הם כבר נמצאים פה ממש ממש לידינו, כבר הם יחסלו אותנו, אומר לו, לא, לא, לא שמעתי רשרוש. דוד המלך יצא למלחמה בשם השם. כל מה שעשה דוד המלך זה היה בשם השם. בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. הקדוש ברוך הוא בא ואומר, במקום שיש הזכרת השם, שם באה הברכה. כשאדם חושב שיביתי השם לנגדי תמיד, הוא משאיר את זה, בדרך שהולכים בה הצדיקים, ויש לו את שם הוויה מול עיניו, אז שם באה הברכה. אז הקדוש ברוך הוא בא ושוכן שם, כי השם אחד הוא שמו אחד. והשם אחד הוא שמו אחד. ובעצם זה שבאים אותם אנשים כביכול בשם ייחוד השם, אבל בשם ייחוד השם ולאחד את שמו של הקדוש ברוך הוא, ובעצם הם המפרידים הגדולים. כי השם אחד הוא שמו אחד. ובכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. וכן, והזכרת השם,
בוודאי, בוודאי שהיא משנה, אבל השאלה היא מי. בוודאי לא מי שכופר ברוח הקודש. בוודאי לא מי שכופר בנבואה או ברוח הקודש, או בקדושת עם ישראל, או בהשראת שכינה בישראל, אפילו בזמן הגלות. שוכן איתם בתוך תומותם. עוד כדי להבין מי זה עם ישראל ומה זה עם ישראל, אני אומר דבר אחד, ולהבדיל בין ישראל לעמים ובין אנשים שלא הבינו את סגולת ישראל מספיק. יש לנו את הסיפור בגמרא שבא גוי להתגייר, בא לשמי, אומר לו, גיירני על מנת שתלמדני את כל התורה כולה על רגל אחת. ואז כתוב שהוא דחרו בעמת הבניין. אז מה, יש פה כמה שאלות, מה זה דחרו בעמת הבניין? מה זה עמת הבניין? פלס, הוא דחר אותו בפלס. דחרו בעמת הבניין. ומה זה גיירני על מנת שתלמדן את כל התורה כולה על רגל אחת? מה הוא רוצה? הוא לעמוד על רגל אחת ושהוא יגיד לו את כל התורה כולה. הרי גם גוי מבין שהספרות היהודית היא ענפה וגדולה, וזה הרי לא דבר שהוא בר ביצוע. מה הוא רצה? ואז אחרי זה הולך הגוי הזה, אחרי שדחאו שמי בעמת הבניין, הוא הולך להילל, לזקן. הוא אומר לו, גיירני על מנת שתלמדן את כל התורה כולה על רגל אחת. והילל מקבל אותו ואומר לו, מדסני הלך לו תעביד לחברך. אז יש פה קושייה, הנה הוא בא, אם שמי צודק, הילל טועה. ואם הילל צודק, אז שמי טועה. וחוץ מזה, אז איפה אלו ואלו דברי אלוקים חיים? ועוד, מה זאת אומרת שהילל בא ומשנה? ואומר, מנדסני הלך לו תעביד לחברך. מה ששנוא אליך לא תעשה לחברך. תגיד מה שהתורה אומרת, ואהבת לך כמוך. מה ראית לנכון לשנות? וכי אתה הילל יותר חכם מהפסוקים בתורה? תגיד את הפסוקים בתורה. התשובה היא שמכאן מתגלה לנו סגולת ישראל, ומכאן אולי יבינו גם הדרדאים, השראת שכינה בישראל גם בזמן הגלות, וקדושת ישראל. ושאין כזה דבר שאין בעם ישראל, רוח הקודש, למדבב צדיקים, ראש על המדבב, הפוטנציאל המשיחי, הפוטנציאל להיות כהן גדול, גם כן, גם זה קיים בעם ישראל. ובעצם קיימים בכל דור יש את ה כמו שיש 10 ספירות, יש ככה גם כן את 10 הבחינות בנשמות. נשמה שהיא מרכבה לספירת החסד כמו אברהם אבינו, ונשמה שהיא מרכבה לספירת הגבורה כמו יצחק אבינו, ונשמה שהיא מרכבה לספירת התפארת מידת האמת כמו יעקב אבינו. וכן זה הדרך, נשמה שנשמת דוד בפוטנציאל, וכן זה הדרך, כל שיבת כל המידות. כי זה לא רק במחצב הספירות, זה גם במחצב הנשמות שהן מרכבה לספירות. והכנסת ישראל, עם ישראל מחובר לאלוקות. וזה בדיוק העניין של שיבת הקנים במנורה. שהם שיבת הקנים זה בדיוק חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות. אנחנו אומרים שהנר המערבי זה נר של דוד המלך. אנחנו אומרים שהנר הראשון, הנר הימני ויותר, זה של אברהם אבינו, מידת החסד. כי בעצם מי שמחבר את כנסת ישראל, המנורה עצמה, שמסמלת את עם ישראל, מתחברת על ידי שיבת הרועים, מתחברת לקדוש ברוך הוא. מכיוון שהם מרכבה לספירות העליונות, הם מרכבה למידות העליונות של הקדוש ברוך הוא. מהו רחום, מפתח רחום, מהו חנון, מפתח חנון, צריך לשוות מידותינו למידותיו. אז נכון שיש את מידות הרחמים, אבל יש גם את עשר המידות האחרות, את המידות האחרות. והאבות הקדושים היו מרכבה, האבות הן המרכבה. אם אלה החיבור של כנסת ישראל לקודש בריחו, זה על ידי אותן נשמות קדושות שבעם ישראל, שבבחינת אברהם אבינו שבדור, מבחינת יצחק אבינו שבדור, מבחינת יעקב אבינו שבדור, ואין ולא אלמן ישראל. ובבחינת דוד המלך שבדור. כן? ולכן לא אי אפשר לבוא ולבטל ולומר עם ישראל הוא עם ריק, הוא ככל העמים, אין בו השראת שכינה, אנחנו בגלות, אין כלום, כולם אשליה. זה כפירה, כפירה בהשראת שכינה בישראל, כפירה בסגולת ישראל.
ואני אסביר למה הכוונה כאן בגמרא עצמה. הגמרא באה ואומרת שבא אותו גוי ואומר להלל, יש לי תנאי, אני מוכן להתגייר, אבל יש לי התנאיה, אני מתנה. תעמיד לי את כל התורה כולה על רגל אחת. על הרגל האחת שעליה עומדת התורה, על היסוד האחד הזה שעליה עומדת התורה. היסוד האחד הזה, זה ואהבת לך כמוך. כן? זה היסוד שעליה עומדת התורה, אבל אי אפשר לומר את זה לגוי. מתחאו שמי באמת הבניין, אל תקרי בנייך אלא בונייך, אין לו נשמה מנשמה כנסת ישראל, הוא לא יכול להבין מה זה ואהבת לך כמוך, כמוך ממש, ולכן הוא דוחה אותו עם הפלס, אל תקרי בנייך אלא בונייך, עם ישראל, הם בוני המקדש, אל תקרי בנייך אלא בונייך, הם למעשה החל להשראת שכינה, כי המקדש הוא השראה, ושכנתי בתוכם בלב כל אחד ואחד מאיתם, ולכן הוא דוחה באמת הבניין, אתה לא יכול להיות בכלל מקדש לקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להיות כרגע, אתה אל תקריא בנייך לבונייך, אתה לא, אתה אין לך נשמה משמעת כנסת ישראל שיכולה באמת להיות מקדש לקדוש ברוך הוא. ולכן, ואתה לא יכול להבין מה זה ואהבת לך כמוך ממש. כי עם ישראל זה נשמה אחת, שהיא מחולקת בגופות לאנשים. אבל בעצם הגופות מחלקות, מצד הגוף הן מחלקות, כמו שמרבה על התניה בפרק לב התניה. אבל מצד הנשמה אנחנו אחד. נותן נשמה לעם עליה ורוח להולכים בה. עם ישראל נשמה, נשמת כנסת ישראל. ולכן הוא לא יכול להבין מה זה בתוך כמוך כמוך ממש. כי הוא לא אחד עם נשמת כנסת ישראל. הוא דחרו באמת הבניין על היסודות האלה, על זה שאין לו נשמה בנשמת כנסת ישראל, אי אפשר לקיים את התנאי. והרי הוא מתנה רק אם תלמד אותי את היסוד שעליה עומדת התורה, שזה ואהבת לך כמוך בעצם, אז רק אז, אם אני יפנים את זה, אבין את זה כמו שצריך, אני מוכן להתגייר. ואי אפשר לקיים את התנאי, אז מלא אי אפשר לגייר אותו, הוא דחרו באמת הבניין. כשהוא מגיע להלל, הלל רואה שהוא כבר היה אצל שמי. הוא רואה שזה בעצם, הוא חוזר על עצמו עוד פעם ועוד פעם. אז הוא מבין שנכון שכשהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לאומות העולם, אז אומות העולם לא רצו לקבל אותה, כי הם שאלו מה כתוב בה וכו', אבל היו בודדים שכן, או יותר מזה, היו גם מעם ישראל שהתבוללו ויש נשמות שרוצות לחזור חזרה לעם ישראל. ולכן בא הלל ואומר, אם הוא מתעקש בפעם השנייה, סוג של חזקה, כן? אז אני לא יכול לתת לו כרגע את ואהבת לך כמוך, שזה היסוד שלה עומדת התורה כולה, על הרגל האחת, להעמיד לו את התורה כולה על רגל אחת שלה היא עומדת. כי הוא לא יבין את זה ממש. אבל אני יכול לתת לו את החיצוניות של זה. מדסני הלך לו תביד לחברך. ברגע שנתתי לו את החיצוניות של הדברים, קיימתי את התנאי עבורו כגוי. כי כרגע הוא גוי, ובמובן הזה כבר קיימתי את התנאי עבורו. מידה כנגד מידה. ועד שקיימתי את התנאי, אז הוא יכול להתגייר. כשהוא מתגייר, אז הוא מקבל נשמה מנשמת כנסת ישראל, ואז אפשר להכניס את הרגל לתוך הגרב ולהסביר לו מה זה ואתה רק כמוך, כי אז הוא מקבל נשמה מנשמת כנסת ישראל. זה עם ישראל. עם ישראל זה לא אוסף של שוודים ונורווגים ובלגים או תימנים או חוטים. לא, זה נשמה. לא, חס וחלילה, אני מדבר על התימנים הגויים, כן? שלא מקבלים את סגולת ישראל. אבל בסופו של דבר, נותן נשמה לעם עליה ורוח להולכים בה. עם ישראל זה נשמה שהיא מכילה, היא ההיכל של הקדוש ברוך הוא. היא ההיכל שבו יש השראת שכינתו, הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו בעם ישראל. ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מאיתם. הקדוש ברוך הוא ליבם של ישראל. ובאמת באמת גם בגלות לכאורה, הקדוש ברוך הוא עזב את עם ישראל, אז הנביא ישעיה בא ואומר לנו, כמובן אם אתם מבינים, מי שמאמין בנביא ישעיה, לא מדבר על רונן כהן וכו' וכל מיני שמסוג הלבל. הנביא ישעיה בפרק ממתת דף תת ואב אומר, תשכח אישה עולה מרחם בן ביתנה, אישה שהרתה ולד, האם היא יכולה לשכוח אותו? היא תמיד, הנה, ילדי תימן החטופים, תמיד האנשים האלה בסופו של מאחלים למפגש המשפחות ומחפשים את אותו בן שחטפו להם, תשכח אישה עולה מרחם בן ביתנה, הוא אומר הקדוש ברוך הוא, גם אלה תשכחנה, אולי זה כן יכול לקרוא בטבע, גם אלה תשכחנה, ואנוכי לא אשכחך, לא אשכח אותך, כנסת ישראל,
לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כתולותייך. גם יש לו פסוק, כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב, זה גם בגלות, זה בתהילים. צדיק ד', פסוק י' ד', כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב, גם בגלות הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו. בעבור שמו הגדול, כי הועיל השם לעשות אתכם לו לעם, כמו שאומר שמואל, כן? אז שמואל א', פסוקים י' ב', פרק י' ב', פסוק כ' ב', הקדוש ברוך הוא לא עוזב ולא נוטש את עם ישראל, ותמיד יש קדושה מיוחדת בישראל, שמבדילה בין ישראל לעמים, כפי שאנחנו עושים הבדלה, ועושים הבדלה בין ישראל לעמים. ולכן צריך להתייחס אחרת לעם ישראל לדורותיו, ולקדושה שקיימת בישראל, גם בזמן הגלות. והרי גם תומה הותרה בציבור, ולכן שוכן איתם בתוך תומותם. וכן, ויש רוח הקודש בעם ישראל. ולבוא ולומר, ולכפור בכל סגולת הדורות, ולומר שהם פשוט היו אנשים פשוטים, אנשים רגילים, אנשים שלא, אין להם, ואני אומר לכם, רק זה אגדה, זה נבנתה, זה אגדה, זה פשוט מאוד לכפור ברוח הקודש יש בעם ישראל גם בגלות, בהשראת שכינה, הדברים חמורים מאוד. יותר מזה, גם ראיתי שחלק מהדרדאים בכלל נסמכים על היעבץ, ומביאים מהיעבץ כל מיני ראיות. היעבץ בעצמו כותב מפורש שהזוהר הוא קדוש. הוא רק כותב, לדעתו, שלא הכל רבי שמעון בר יוחאי כתב, ואולי מיעוט הדברים כתב רבי שמעון בר יוחאי, ותלמידיו אחריו כתבו, אבל אין ספק שזה מבית מדרשו של רבי שמעון בר יוחאי, לשיטתו, של היעבץ. מכאן להסיק את מה שיחיה קפח, כן, טוען שהזוהר הוא עבודה זרה, משם אין להביא ראיה, לא מביאים ראיה מפחות ספרים. ובוודאי לא מביאים ראיה מכן שאולו שלא יודע אפילו לצטט את היעבץ ואומר, לא, נוצרים כתבו במאה ה-13. וכפי שכבר ראינו שהרב אמנון יצחק הביא אותו והשמיע אותו, מצטט לא נכון את היעבץ. וטוען שנוצרים הכניסו, בשם היעבץ, כאילו נוצרים הכניסו במאה ה-13, שקר וחזב. יעבץ בעצמו טוען שחלק מהדברים מרבי שמעון בר יוחאי, או מיעוט דברים, אבל חלק מתלמידיו כתבו ויותר מאוחר, אבל לא וכשהוא כותב שהדברים הם זיוף, הוא אומר מפורש, כשאני אומר זיוף, אני לא מתכוון לומר שהדברים הם אינם ראויים, הם ראויים, הם פשוט לא של מרבי שמעון, אבל הם ראויים, הם קודש. זה דברי יעבץ. וכן, הרב הסור מצטט את הרמב״ם, הרמב״ם בענייני הלכות, ואפילו בהלכות יסודי תורה, במה שקשור להלכות, להלכות תשובה, וקשור לדברים מהסוג הזה, בוודאי שכן. אבל אין ספק שהרמב״ם, ומי שלא למד את המורה נבוכים, שילמד את המורה נבוכים, וגם אם הוא חושב שהוא מנופף עם המורה נבוכים כמו שצריך, יראה בוודאות שהרמב״ם בעצמו שיבח את אריסטו. וכן ניסה לתת מענה לאנשים שנמשכים אחרי חוכמת הפילוסופיה ולהוכיח להם גם שגם הם יכולים לשמור תורה ומצוות ונסות להטות אותם מדרך אריסטו לדרך של אפלטון, שהרמב״ם סבור שהוא לא סתר את התורה. ומה לעשות שיש באינטרנט אנשים לא מלומדים כמו חן שאולוב שמביא את המורה נבוכים ולא יודע מה הוא אומר. וכן, יש דברים שאנחנו, אבל מה יעשה חן שאולוב שאין לו לא את הבית יוסף ולא את הארי הקדוש ולא את הבעל שם טוב ולא את הרמח"ל ולא את הרשש הקדוש ולא את רבי נחמן מברסלב ולא את הרש"י ולא את התוספות ולא אף אחד, אין לך כלום. נשארת עם כלום בערך, נשארת עם הרמב״ם שאתה סבור שבעצם אם היית לומד טוב היית רואה שאם הרמב״ם היה פה, הרמב״ם היה איתי ולא איתך. הרמב״ם היה מודה שאין לפרש מעשה בראשית מעשה מרכבה כפי שהוא פירש מסברה, אלא רק בדרך הקבלה. וכפי שהעידו על זה גם דון יצחק אברבנאל וגם המהר"ל אלאשכר
ולכן אין לך על מה להסתמך, אין לך רמב״ם בכלל. אין לך כלום. אתה צריך לחזור בתשובה שלמה, ולמעשה אני ממש ממש מרחם על, על גורלך הנצחי. גם אם נפלו מחלוקות, וגם אם ישנם דרדאים ושחולקים, האם הרמב״ם נכתב, האם הזוהר נכתב על ידי רבי שמעון בר יוחאי, או לא, או על ידי תלמידיו, או על ידי מקובלים מהמאה ה-13, עדיין דברי הזוהר קדושים, ועדיין אין פה עבודה זרה, ולא תוכל להסיק משם עבודה זרה. אם לקחת אולי את הריבש, אז יש לך את הריבש, לך איתו. לך איתו כנגד כל גדולי ישראל, שהרי אחרי רבים לראות, נכון? אז, והרי אנחנו מזכים את כלל ישראל, כשאנחנו באים ואומרים שיש השראת שכינה בישראל, בדיוק כמו בתנורו של הכנאי, ואנחנו אלו שבאים ואומרים שכל עם ישראל קדושים, הם מסנגרים על כלל ישראל, ואם יש פורענות בעם ישראל, או באים צרות על כלל ישראל, זה בגלל אנשים כמוך. ואנשים כמוך שמקטרגים על כלל ישראל, מקטרגים על, על, על מסורת ישראל ועל מסורת הדורות, ובאים ומקטרגים ואומרים שאנחנו עובדי בעל, שאנחנו עובדי המולך, ושבעצם, ושבגללנו באות כל, הצרות. וכן, היפכא מסתברא, ואנשים כמוך, ואנשים שכופרים בכל, מהלך הדורות, בכל צדיקי ישראל, ורוח הקודש, ומעלת ישראל, אנשים כמוך גורמים לכל הצרות שיש בעם ישראל. אני מתייחס כך לדברים, מכיוון ש... כך צריך להתייחס על הדברים בחומרה רבה. ויש לנו עוד איזה ליצן אחד, שאני קורא לו ליצן, שבגלל שהוא תת אלוף בצהל, אז הוא חושב את עצמו למי יודע מה. אז אני אומר, ואני אומר את זה ב... כן, לא, כל דוד המלך, כל עם ישראל, הירידה התחילה לשיטתו מיהושע והלאה, ולכן דוד המלך הוא מוריד את עם ישראל, שלמה המלך מוריד את עם ישראל, אין ללכת אחריהם, אין ללכת אחרי כל הנביאים בכלל, שמואל שהכתיר אותו ומשך אותו בשם השם, בשמן המשחה, עזוב שטויות, זה הכל, שמואל נמשך אחריו, הדברים מזעזעים. הזלזול של חן שאולו בדורות ישראל ב-500 שנים האחרונות, אצל רונן כהן, זה בכלל על כל הנביאים, ועל דוד המלך ועל שלמה המלך. מסתכלים עליהם בגובה העיניים, כאילו שהוא שירת אותו בצבא, באותו, הייתו, אכל איתו מאותו מסטינג, ושתה איתו, אני יודע מה, אכל איתו מנות קרב. מסתכלים עליהם בגובה העיניים. אז אני רוצה להגיד לך, רונן כהן, שכשאתה בא ואומר שיש ירידה בעם ישראל, והם ביקשו להם מלך ככל הגויים, ואז הייתה ירידה, עם ישראל עשה תשובה על זה. וזה מופיע בפסוקים המפורשים. אבל לא רק שזה מופיע בפסוקים המפורשים, והקדוש ברוך הוא הסכים על ידם, אלא כבר מראש הוא הסכים על ידם בספר דברים, פרק י' ז' פסוקים י' ד' עד כף. כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך וירשת וישבת בה. ואמרת אשים עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. שום תשים עליך המלך. הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, שכאשר הוא מגיע לארץ ישראל, וכאשר הוא יושב בה, אז הוא כן, אז הוא ירצה לשים מלך על עצמו, ככל הגויים. אז הקדוש ברוך הוא אומר, שום תשים עליך המלך, אני מצווה אותך, זה פקודה, זה מצווה, שתשים עליך המלך. אבל איזה מלך? אני אגיד לך איזה מלך. לא, רגע, אלא אשר יבחר השם אלוקיך בו, מקרב אחיך, תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. זה כבר בספר דברים. עוד לפני דוד המלך, עוד לפני שמואל הנביא, עוד לפני שעם ישראל מבקש מלך מאוחר יותר. כבר בספר דברים, יש אופציה כזאת, הקדוש ברוך הוא הניח אותה כבר מראש. אשר לא אחיך הוא, רק לא ירבה לו סוסים, ולא ישיב את העם מצרימה, למען הרבות סוס. מה שאמר לכם, לא תוסיפו לשוב בדרך הזה עוד, ולא ירבה לו נשים, ולא יסור לבבו, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד, והיה כשבתו על כיסא ממלכתו, וכתב לו את משנה התורה הזאת, על ספר לפני הכהנים הלוויים, והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו,
למען ילמד להיראה את השם אלוהיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת ואת החוקים האלה לעשותם, לבלתי רום לבבו מאחיו ובלתי סור מן המצווה ימין ושמאל, למען יאריך ימים על ממלכתו הוא ובניו בקרב ישראל. אז הקדוש ברוך הוא נותן הוראה למלך לכתוב ספר תורה, כמובן ספר תורה קטן ששם אותו על זרועו, ולקרוא בו יום יום וללמוד את התורה, כדי שהוא לא ירום לבבו מאחיו ולא יסור מהתורה ימין ושמאל מן המצווה שקדוש ברוך הוא נותן לו, כדי שהוא יאריך בשם השם, יאריך ימים על ממלכתו הוא ובניו בקרב ישראל. אז עוד לא הגענו בכלל לא למלכים, לא לשופטים ולא למלכים ולא לכלום, כבר בספר דברים. אז מה תגיד? ספר דברים, כנראה, לא יודע, השתבשה בו, נשלחה בו יד. זה דרכו של רונן כהן. גם לגבי התורה שבעל פה, הרי אנשים צריכים להבין שכן, יש שופט בכל דור ודור. זה לא, כן, רק היה בית מקדש, אז בסדר, אז היה סנהדרין בלשכת הגזית, אז יש לנו שופטים, יש לנו כהנים, אז ניגש אל הכהן אשר יהיה בימים אלה. בואו נסתכל לרגע. בכל דור ודור צריך לגשת אל השופט ולשופט אשר יהיה בימים ההם, ואין הכוונה היא לשופט על פי המנדט הבריטי והחוקים המנדטוריים של הטורקים, או להרים יד בתורת משה כפי שנפסק להלכה שאסור לעשות בשולחן ערוך. כי יפלא ממך הדבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך. וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם. ודרשת והגידו לך את דבר המשפט, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום ההוא אשר יבחר השם, ושמרת לעשות ככל אשר ירוך. על פי התורה אשר ירוך, ועל המשפט אשר יאמרו לך, תעשה לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל, והאיש אשר לא יעשה בזדון לבלתי שמוע אל הכהן העומד לשרת שם את אדוני אלוהיך, או אל השופט, ומת האיש ההוא, וביארת הרע מישראל, וכל העם ישמעו ויראו, ולא יזידון עוד. למה אני אומר את הפסוקים האלה? הרי לכאורה יש גם דעות שבדורנו זה נאמר על הדור שיש בית המקדש, ובאמת לשכת הגזית וכולי, כן, אבל אנשים שכופרים בתורה שבעל פה, הם כופרים באוטוריטה של הסנהדרין. הם כופרים באוטוריטה של אנשי כנסת הגדולה. הם כופרים בסמכות של אנשי כנסת הגדולה ושל הסנהדרין לקבוע מועדים, לקבוע חגים, לקיים את המצוות בדרך שבה מצווים הסנהדרין. ומי הם בעצם אותם הסנהדרין? כאשר משה רבנו בא ואומר לקדוש ברוך הוא, מה, אנוכי הריתי את העם הזה, אני ילדתי אותו, אתה נותן לי לשאת את העם, את מסע העם הזה, כאשר יישא האומן את היונק, כמו שהנשר מחזיק על הכנפיים שלו את הגוזלים שלו, מה, איך אני לא, אחי, אני הריתי את העם הזה? תארגן לי נהרוג, תארג אותי, וזהו. הקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה רבנו, תכנס 70 זקנים מחכמי ישראל, כן? וכמובן משה רבנו בנבואה ואספקלריה מהירה וברוח קודשו ובנבואתו מכנס את המעולים ביותר שיש בעם ישראל, את הזקנים, והוא ה-71, וזה הסנהדרין הראשונה. עכשיו, כשנפטר מישהו מהסנהדרין, אז 70 איש, כולל הנשיא, שהוא ה-71, בוחרים את האיש הבא שהוא מתאים להיכנס לסנהדרין. מדור לדור, בחפיפת דורות, כך יש לנו סנהדרין. כך שאותה אוטוריטה עליונה, שעליה כתוב לאסור ממנו ימין ושמאל, נמשכה כל ימי בית שני, ונמשכה גם אחרי בית שני, עוד 500 שנה עד הלל, הסנהדרין האחרונה שנפסקה בטבריה. ממילא, כל קביעת המועדים וכל השאלות שיש לכל מיני אנשים לשאול, לומדים אותם בבית המדרש. לא לומדים אותם מחוץ לבית המדרש כדי לקנטר, אלא באים לבית המדרש, יושבים לומדים, ומבינים למה הסנהדרין פסק כמו שהוא פסק,
וקבע את המועדים כפי שהוא קבע. ולא רק זה, אלא איך מקיימים את המצוות כפי שהסנהדרין פסק. זאת האוטוריטה שעליה נאמר, לא יסור ממנו ימין ושמאל. כן, עד תום הסנהדרין. ולכן אין אפשרות לבוא ולומר, לא, אני מאמין רק בתורה שבכתב ולא מאמין בתורה שבעל פה. התורה שבעל פה זה הסנהדרין. זה הסנהדרין ואנשי כנסת הגדולה והקביעות שלהם. ולכן כל מי שאומר, תורה שבכתב יש לי בלבד, גם תורה שבכתב אין לו. כי התורה שבכתב מצווה אותך, כן, ללכת ולעשות את מה ש... את מה שאומר הסנהדרין, כי זאת האוטוריטה החיה, הנפשות הפועלות של התורה, שבכתב. ולכן הבגידה בתורה שבעל פה, או הכפירה בתורה שבעל פה, היא כפירה בעצם התורה שבכתב. היא לא כפירה רק בעצם תורה שבעל פה. והכפירה בנביאים, כן, או בדברי הנביאים, או הזלזול בנביאים, בדוד המלך או בשלמה המלך, כן, בסופו של דבר, היא כפירה בתורה שבכתב, מסיבה אחת, כתורה שבכתב, אומרת לנו שהקדוש ברוך הוא ידרוש מאמו, מאותו אדם, שלא ישמע לדברי הנביא. והנביא ישעיה, והנביא ירמיה, והנביא יחזקאל, וכל הנביאים ניבאו על מלכות בית דוד, וניבאו על בואה באחרית הימים. כל הנביא יחזקאל בפרק ל"ד, ולכן מי שאומר רק תורה שבכתב יש לי, ותורה שבעל פה אין לי, גם תורה שבכתב אין לו. ומי שאומר שאין רוח הקודש ואין נבואה, אין נבואה בישראל, אין נבואה בישראל כי אנחנו בגלות, אבל אין רוח הקודש בישראל. ודן את עם ישראל כמו שהוא דן את אומות העולם, כמו כל הגוי, ככל הגויים, שאין בו, שאלמן ישראל, ואין השראת שכינה בישראל בזמן הגלות, הרי זה כופר בסגולת ישראל וכופר בהשראת שכינה בישראל, וכפי שאמרתי, אוי לו ואבוי לנשמתו. תודה רבה לכם.